יאסס, יאסס רינאסט, קלימרה, קליספרה, ערב טוב לכם. 15 ימים לפקיעת המנדט, שלא אומר פקיעת העצבים. ונתניהו נואש מנסה להוביל לבחירות ישירות לראשות ממשלה, לפחות כך הוא אומר. אבל מי אמר שבריכת הקרישים הגדולה בישראל היא דווקא בכנסת? התמונות האלה שנפוצו בסוף השבוע מטרידות מאוד את רשות הטבע והגנים, כמו גם את הקרישים שנראים פה בתמונה. ישראלים מגיעים לשפך נחל חדרה, ליד תחנת הכוח, לא לתצפת, אלא להשתכשך עם קרישים. נהיה בהמשך שם, בתקווה שהגר זאב עם כבש הזה לא ייגמר בבכי. ערב ערב, אנחנו מתחילים. שלום רב לכם. מה עושה בעל המנדט להרכבת ממשלה שמבזבז שבועיים בינומי סרק, אבל לא מצליח להקים ממשלה? מחזיר את המנדט? לא. מודה בכישלונו? לא. מתחיל להפריח בלוני סרק לאוויר בדמות שינוי חוקי המשחק באמצע המשחק? כן. אחר הצהריים מתברר מי עומד מאחורי הזמן להפסקת ההליך הדמוקרטי והליכה לבחירות ישירות. לא אריה דרעי שהגיש את הצעת החוק לשולחן הכנסת, אלא המועמד שלא מצליח בעצמו. בדקות הקרובות נדון במשבר הפוליטי עם גילי כהן, סולימן מסוודה, שלום, משה שטיימץ, תמר אלמוג מיד תיכנס, אך ראשית אל הכנסת, אל יערה שפירא ומיכאל שמש. אז האינדיקטור, נייר הלקמוס הראשון שיעיד אולי לאן הולך נפתלי בנט או לאן נטיית ליבו, אמור לקרות בשעה הקרובה ההצבעה על הוועדה המסדרת, אבל יש לנו עוד דרך ארוכה עד שנגיע להצבעה. נכון, חברים? חבר וחברה? נכון. הדיון כבר החל. הגיע מיקי זוהר, הציג את הצעתו, עלה אחריו מאיר כהן מהגוש האחר, והציג את הצעתו. וצריך לומר דבר אחד מעניין על סדרי ההצבעה הזאת. א', יש פה דיונים, והצטרכו, יעלו חברי כנסת, ואולי אפילו ימשכו קצת זמן עד שינסו לשכנע את בנט. בסופו של דבר, ההצבעה תתקיים תחילה על הצעת הליכוד, ורק אחר כך, אם לא תעבור, תתקיים הצבעה על ההצעה האחרת של גוש מתנגדי נתניהו. וזה משמעותי גם להחלטה של, למשל, נפתלי בנט. ההחלטות המעניינות הרי הן רע"מ וימינה. רע"מ בעצם כבר הודיע שהיא תתמוך בהצעה שמציע הליכוד, להרכב שנותן בעצם את השליטה לליכוד ולגוש הזה. ימינה עד עכשיו לא הסכימה להגיד, למרות למרות ההלבנות שמטיח בה נתניהו בישיבת הסיעה, למרות הפגישה הלא כל כך מוצלחת כנראה שהייתה לבנט עם נתניהו, ימינה מסרבת להגיד מה היא תעשה. אם בהצעה הראשונה שתעלה, זו של הליכוד, נראה שימינה לא מגיעה, תישאל השאלה אם הם רק עזבו את המליאה, כמו שלכתחילה חשבנו שהם יעשו, שהם פשוט לא יגיעו, או אם הם ייכנסו ברגע האחרון וינצלו את המומנטום. אבל חייבים להדגיש שאין שום משמעות לנוכחות של ימינה בהצבעה על ההצעה של גוש מתנגדי נתניהו. איתם או בלעדיהם ההצעה הזאת עוברת, רק צריך שהם או יעדרו או כמובן יתמכו, אז זה לא משנה ברגע שימינה לא תהיה נוכחת בהצבעה של הליכוד. המשמעות היא שהם בעצם תומכים בהצעה של גוש מתנגדי נתניהו, וזה קורה אחרי פגישה מתוחה מאוד בין ראש הממשלה לבין נפתלי בנט. נתניהו מגיע לכאן, נסער לכנסת, פותח במתקפה חריפה על בנט, אומר שהוא הולך עם גוש השמאל, מאשים אותו, הולך גם לחרדים, ישיבת סיעת התורה, תוקף אותו, תוקף את בנט גם שם. בוא נשמע קטע מהדברים של ראש הממשלה. במקום להרכיב ממשלות אבסורדיות, למשל עם ראש ממשלה שקיבל בבחירות רק 7 מנדטים, יתקיימו בחירות ישירות לראשות הממשלה. הציבור יבחר ישירות את ראש הממשלה בבחירות בזק, בלי לפזר את הכנסת. היום גם מגיע רגע האמת של נפתלי בנט. הוא התחייב שלא לשבת תחת לפיד עם מרץ ועבודה בתמיכת המשותפת, ולכן עליו להפסיק לדהור לממשלת שמאל יחד עם לפיד, מרץ ועבודה. מיכאל ויערה, צריך קודם כל להגיד שבשעה זו נערכת פגישת נפתלי בנט עם גדעון סער, מאוד מסקרן, לא פחות מהפגישה הקודמת עם ראש הממשלה. אבל בואו נדבר על ההצעה הזאת, שיש מי שקורא לה ספין, סחריר, תרגיל, מה שזה לא יהיה. נתניהו בעצם אומר, דרך אריה דרעי, כן? כביכול זו הצעה של ש"ס, אבל פתאום אנחנו מבינים שהוא זה שמגבה את העניין הזה.
נעזוב את מה שאנחנו עושים עכשיו, הוא אומר, זה לא ממש חשוב או לא עולה יפה, ונלך להצבעה ישירה על ראשות הממשלה, משהו שפעם האחרונה שנושא היה באמת לפני הרבה שנים, הוא צריך בשביל זה שינוי חוק יסוד, זה 61 ח"כים, אין לו עכשיו 61 ח"כים. למה שיהיה לו 61 ח"כים לשינוי חוק היסוד שיאפשר את הבחירה הישירה? נכון דובי, הוא צריך בשביל זה בעיקר בן אדם אחד, את נפתלי בנט. וזה מה שקורה בפגישה בין ראש הממשלה לבין נפתלי בנט. נתניהו אומר לו, תגיד לי עכשיו מה אתה מתכנן לעשות בנוגע לחוק של ההצבעה הישירה, בנוגע להצבעה לוועדה מסדרת בכנסת, ובנט אומר לו, לא, אני לא אגיד לך, והדברים האלה, אפשר לומר, מוצאים את נתניהו מהכלים בהקשר הזה, הוא כועס ורותח על ההתנהלות הזאת של נפתלי בנט, וזה כמובן מביא אותו למסקנה שבנט חובר ליער לפיד, כפי שציינת בשעה הזאת בנט נפגש עם גדעון סער. יערה, אמנם זה פיקטיבי, אמנם זה ספין, או יש בזה משהו, האם הוא יכול לרתום מספיק מנדטים כדי לשנות את חוק היסוד? בשביל שירתום מספיק מנדטים צריך את נפתלי בנט. נפתלי בנט כרגע לא נראה כאילו הוא מעוניין ללכת איתו למהלך כזה. לא יודעת אם האלבונות שהתייח בו בישיבת הסיעה מועילים לצורך העניין. ואני גם לא חושבת שיש אינטרס פוליטי מיוחד לנפתלי בנט או למפלגת ימינה בכלל לתמוך בדבר כזה. כך שנראה שמדובר בעיקר בניסיון להסיט את השיח. אתה נתת לזה את הכינויים המקצועיים מתחום התקשורת, אבל בסוף אתה יודע, הסיכוי שזה באמת יתממש, שבאמת ישתנה חוק היסוד ונגיע פה לבחירות ישירות בתוך זמן קצר לראשות הממשלה, סיכוי מאוד מאוד נמוך, בוא נקרא לו ככה יחד דובי. כן, אנחנו רואים קמפיין משמעותי מצד הליכוד שמדבר על זה במקביל לאמירות מכל מיני סוגים נגד האפשרות שתקום ממשלת לפיד-בנט. כשאנחנו רואים את לפיד ובנט ממשיכים כל הזמן במגעים, גם בתקופת המנדט של נתניהו, וזה זה החשש המשמעותי של נתניהו, שהוא התקווה שלהם. בואו נשמע, חברים, גם את ארי דרעי וגם את יאיר לפיד. אחד הגיש את הצעת החוק הזאת, הניח אותה על שולחן הכנסת מטעם ש"ס. השני משוכנע שזה סחריר ונועד לבזבז זמן שבו נתניהו לא מצליח להקים ממשלה. הנה. הצעת החוק הזו לא משנה את המשטר. היא גם לא משנה את הכללים. היא רק נותנת פתרון במבוי סתום שמדינת ישראל נקלעה, אני חושב שנער הייתי וגם זקנתי, לא היה לנו מצב של שבר כזה, פוליטי, חברתי. שמעתי אתמול את ההצעה של נתניהו ודרעי ללכת עכשיו לבחירות ישירות לראשות הממשלה. בואו נקרא לזה בשם האמיתי. זה לא בחירות אישיות, זה בחירות חמישיות. במקום ממשלת אחדות ישראלית, עוד בחירות. כל העסק, שוב, כל מה שאנחנו לא רוצים שיקרה. ואנחנו נחזור לכנסת, שכן היא דנה כעת בנושא הוועדה המסדרת. האם נפתלי בנט באמת הולך לסייע לגוש אנטי נתניהו? נדע עוד מעט. הרבה מאוד ח"כים נרשמו לדיון הזה, 70 ומשהו, וזה ייקח זמן עד שנגיע להצבעה, ונדע איפה ימינה נמצאת, האם במחנה נתניהו או במחנה אנטי נתניהו. גיל כהן, לגבי יוזמת הבחירה הישירה. כן, אז קודם כל, אגב, הדברים של יאיר לפיד, זה לא בחירות חמישיות. כי אם נתניהו היה מאמין בכוחו בבחירות חמישיות, היינו מדרדרים אט-אט לבחירות חמישיות. זה לא מה שהוא מנסה לעשות. אפשר לראות את זה גם אחרת, שוב, בהנחה שנתניהו באמת עומד שריר וקיים מאחורי היוזמה הזו, ובאמת רוצה אותה ולא רק רוצה שנדבר עליה, נתניהו כנראה לא מאמין בכוחו לנצח בבחירות החמישיות. כי הוא מנסה לשנות את התמונה ולשנות את הכללים וללכת לבחירות חמישיות, אבל בעידן אחר. עוד דבר קטן, רגע, שלא חידנו. יש מוקש קטן בהצעה הזאת לבחירה ישירה. קטן, חוסר יכולת להעביר את זה מבחינה משפטית. לא, לא, וזה ביטול הרוטציה. הרוטציה, בין גנץ. בינו לבין בני גנץ. בין גנץ לנתניהו, נכון. שאם יעבור החוק הזה, הרי הוא פתר לעצמו את עניין נובמבר, הוא נשאר בבלפור, מה יהיה בבחירות הישירות אם יהיו, זה כבר אלוהים גדול. אז כן, שאלת ובצדק את מיכאל ויערה, איך בדיוק יהיו לו 61 אצבעות לסוגיה הזאת, זה בכלל לא ברור, אבל זה מזכיר לבכלל הבטחה אחרת של נתניהו, לשינוי שיטת הממשל בישראל. זוכרת חוק המשילות? זוכרת בכלל, בוא נדבר על שינוי שיטת המשטר בישראל, כי השיטה הפרלמנטרית גססה לה? דברים שנתניהו בדרך כלל אומר לפני בחירות, פה הוא אומר את זה אחרי בחירות, לא זה קרה וכנראה שגם לא זה יקרה. והשאלה תמיד עם נתניהו זה מה נמצא מאחורי הקלעים. יש לי תחושה שמאחורי הקלעים נתניהו רוצה שנדבר על זה,
גם הוא יודע, אין לזה ממש התכנות, לא משפטית, לא מעשית, אם היה לו 61 היה יותר קל. או שמדובר באדם נואש, פוליטיקאי נואש, שבאמת מצליח למשול הרבה מאוד שנים, שרואה שקלף אחרי קלף אחרי קלף זה לא עובד, לא עניין הבאס מול הציונות הדתית, לא גדעון חזור הביתה. נדמה לי שזה א', מגושה מדי, וב', שוב, אין לזה הרי התכנות, כאילו פרקטית, זה מאוד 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 קשה להאמין שדבר כזה יקרה. עזוב שנייה אם יהיו לו 61 אצבעות, נניח, ואם הוא יצליח להעביר את זה מבחינה משפטית, מבחינה משפטית עם הייעוץ המשפטי של הכנסת, נניח, יהיו על זה עתירות לבג"ץ, זה לא יעבור. בוא נקרא על הדבר הזה. שהספין הזה גם בדיוק ששמענו אתמול את ישראל כץ מדבר על עצמו, כמי שראוי להרכיב ממשלה, נתניהו שוב צריך לחזור לפרסונה. ובסוף לדעתי אני חושבת שהמטרה היא בעיקר לסכל את העברת המנדט ללפיד ובנט. זה הסיפור הגדול, ונתניהו בינתיים רוצה שנמשיך לדבר על זה שרק הוא יכול. אוקיי, אז בוא נדבר על משהו אחר. סימן מה ספודי. כרגע אמורה להתקיים ישיבת לפיד מנסור אבס? היא כבר מתקיימת. לפני כמה דקות השניים נועדו כעת, אחרי שיאיר לפיד נפגש עם ראשי המשותפת, מגיע תורו של מנסור אבס, ואני לא סתם מזכיר את הסדר הזה, כי ברעם לא כל כך אוהבים שהוא קודם כל נפגש עם ראשי המשותפת. הנה אנחנו רואים את הפגישה הזאת. אז מה אבס מנסה לעשות? לרקוד על שתי חתונות? גם חתונה עם נתניהו, סמוטריץ' ופלנג'ר? הוא לא מסתיר את זה, הוא לא מסתיר את זה. גם חברי הכנסת של רעם לא מסתירים את זה. כן, הם רוקדים על שתי החתונות. ומי שמביא את ההצעה הטובה ביותר הוא זה שיזכה לתמיכתם של רעם. היום אני מדבר עם חבר מפלגת רעם, והוא אומר לי, אנחנו רחוקים אותו מרחק משתי המפלגות, משני הגושים, גם מהליכוד וגם מגוש לפיד. ובסופו של דבר, אתה יודע, אתם נושאים יותר ממני בפוליטיקה, צריך להגיד את זה, וגם הוא אמר לי את זה, ממשלות רוקמים ביום האחרון. כרגע ההצבעה הזאת, צריך להגיד, על הוועדה המסדרת לפחות. אבס עם נתניהו. אבס, כי זה פשוט הנוסחה שמתאימה יותר לרעם, ויותר חזקים בנוסחה הזאת. בוא נראה את הדברים שאמר אבס, אולי לפני זה רק נראה איכן זה קרה. מנסור אבס, יושב ראש רעם, מדבר מול העיתונות באיזה לוקיישן חדש שנקבע בכנסת, שני דגלי ישראל משני צדדיו, סמל המדינה, סמל הכנסת, סמלי שלטון של מדינת היהודים על פי חוק הלאום, ואין לו שום בעיה עם זה, הוא לא ביקש לזמן את התקשורת לשום מקום אחר בכנסת. בואו נשמע את מה שהוא אמר אחר הצהריים. רעם לאחרונה מותקפת על ידי גורמים מסוימים שמנסים להחתים אותה כתומכת טרור, תוך כדי מתן לגיטימציה לשיח מסית וגזעני. גבירותיי ורבותיי, הונח על שולחננו ביום חמישי שעבר החוק לבחירה ישירה לרשות הממשלה, או בעצם הוראת השעה, לפי הוראת שעה. אנו ברעם בוחנים את החוק ואת השלכותיו, ועמדתנו תקבע סופית לפי טובת החברה הערבית ולפי טובת רעם. אבס לא פוסל תמיכה בחוק הבחירה הישירה לראשות ממשלה. השאלה מה? שאלת המחיר, כמה הוא צריך להוציא מנתניהו ועכשיו? אתה יודע, מה שמעניין שהוא אומר שההצעה הונחה לשולחנו כבר ביום חמישי. כלומר, הצליחו להשאיר את זה בסוד מיום חמישי. הוא היה שותף סוד. ברעם. כן, אתה יודע, ברעם יש עכשיו, כמו בליכוד, יש משמעת שאם לא מדברים על משהו, לא מדברים עליו. לא, אבל זה שרעם היא שותפת סוד למהלכים קואליציוניים, זה מעניין. תראה, הלבנת ערבים, אם כבר, אז עד הסוף. תשמע, ברעם אין להם בעיה לתמוך במהלך כזה, כמו שאין להם שום בעיה לתמוך בכל חוק פרסונלי כך או אחר. המפלגות לא הולכות לבוחר, והן לא צריכות לשחזר את ההישג, הן יושבות לבטח על קורסאות אור הצבי בכנסת, והמועמדים לרשות המשלה הם אלה שמזיעים. לא רק, מנסור אבס גם אמר את זה בקמפיין הבחירות שלו. אנחנו נלך עם כל מי שמביא את ההצעה הטובה ביותר. אם המחיר הוא חוק צרפתי, או חוק הוראת שעה בבחירות ישירות לכנסת, אם אותו בן אדם, קרי, נתניהו, יכול לענות על הבקשות והדרישות של רעם, אני לא חושב שתהיה להם שום בעיה להצביע בעד או להיעדר. מיד נחזור לשיחה מעניינת שמתנהלת בין נשיא המדינה לשבוע של הרשות הפלסטין, ולא רק, אבל שיש שתיים צריכים לדבר על האירועים בירושלים וביפו, כשמירושלים יש לנו אירוע ממש שקורה כבר היום, טיקטוק חדש. כן, יש טיקטוק חדש שבו צעיר שופך כוס קפה רותח על פניו של יהודי שנכנס לשער שכם. בעצם פה אנחנו רואים אותו בורח אחרי שהוא שפך את הקפה, אפשר להריץ את זה שוב
נוכל לראות את זה יותר בוודאות. נשים לב בחולצה הירוקה, שופך את הקפה ונמלט. אפשר לשמוע ברקע את החברים שלו, שני חברים שלו שמצלמים את הסרטון וככה מתגלגלים מצחוק. הם נעצרו זמן קצר אחרי... אני חייב להבין את האופנה הזאת. האופנה הזאת בעצם אומרת, למה לנו לנעוד סכין במישהו ואחר כך להיירות? ואם לא להיירות, אז לשבת בכלא, אנחנו... לובי, אני רוצה להניח שכל התוקפים בטיקטוק... אני רוצה להניח שכל התוקפים בטיקטוק האלה נמצאים הרבה הרבה לפני לקחת סכין ליד, או לקחת אגה ולבצע פיגוע. הרבה יותר קל לתת סתירה ברכבת, או לשפוך כוס קפה בשער שכם, מאשר לבצע פיגוע, ובוא נקווה שהחברה האלה יעצרו כאן. בוא נזכור שרפא נשאל על הדברים האלה, זה לא דומה, כן? אנחנו לא נמצא באותו מקום. מן הסתם, נעדכן, עדכון שמגיע עכשיו ממשמר הגבול, הבחור שראינו שופך את הקפה נעצר לפני זמן קצר, כאמור שני החברים שלו שצילמו את הסרטון נעצרו מוקדם יותר היום, הוא נעצר בבית סבתו באיסאוויה, שם הוא בעצם מתחבא מהמשטרה בשעות האחרונות. הבוקר נשאל תת-ניצב סמי תורג'מן ממחוז ירושלים, האם העסק הזה הולך להתגבר? מה המודיעין? סמי מרציאנו. סמי מרציאנו, סליחה. והוא אמר, התחושה שלנו והמודיעין שלנו, שדווקא זה הולך לדעיכה. כנראה שהבחור הזה שפך קפה, לא היה מודע לעניין. נכון, גם אתמול ביקרו חברי כנסת של הציונות הדתית באזור המאומות בשער שכם, ואמר להם שם איזה קצין, אנחנו מזהים שבגלל שכל הסרטונים האלה עולים לטיק טוק, פתאום הדור המבוגר, וגם החשיפה התקשורתית, הדור המבוגר רואה ומשאיר את הילדים בבית, לא נותן להם לצאת, אבל התמונות מדברות בעד עצמם. אנחנו רואים גם את הסרטון הזה מהיום, וגם עוד תיעודים שאני לא יודע בדיוק מתי התרחשו, היום או בימים האחרונים, עולים היום לרשת. למשל, איזה צעיר גם שרץ, נותן כפה, ככה, תוך כדי ריצה, לאיזשהו יהודי, מעיף לו את הכיפה. התופעה הזאת כנראה לא תיפסק. אנחנו מכירים, דיברנו על אינטיפאדת הסכינים והבודדים, אנחנו מכירים את המושג חקיינות משם, כשאדם לוקח סכין ויוצא לדקור, אז בזה שזה משהו ויראלי, מדבק מעצם הווייתו, כנראה שאנחנו נראה את זה קורה יופי, עוד יותר. אתה יודע מה זה מזכיר, התמונות האלה? ככה נראית אנטישמיות באירופה. זו האמת. ואנחנו ראינו וידאו כאלה באירופה. זו שזו אנטישמיות בוודאי, כי הרי הם עושים את זה ליהודים, זה חלק מהעניין. מה שמאכזב זה שלא שמענו את ראשי הציבור הערבי והפוליטיקאים הערבים מגנים את העניין הזה. נהפוך הוא, סמי אבו שחאדה, היפואי עצמו לא גינה היום, מהלך היום, את התקפת הרב. איפה זה עומד, אגב? שם שני עצורים שנעצרו כבר אתמול, היום בית המשפט מעריך את מעצרם. הם עצורים בתקיפה, אבל גם אחר כך היו עצורים במהלך המלחמות בלילה. אחר כך אתמול בלילה שתי הפגנות של יהודים וערבים זו נגד זו. אחת מהן, ההפגנה של הערבים, הופכת להפרת סדר, עם שלושה עצורים ושני שוטרים פצועים. התוקפים של הרב ושל ראש הישיבה, שני אחים שטוענים בחקירתם במשטרה שהמניע הוא לא גזעני, אלא איזשהו ויכוח על קרקע, על דירה, באזור הישיבה ביפו. זו הטענה שלהם, הם גם טוענים... ויכוח זה ויכוח. אנשי הישיבה תקפו... ויכוחים על נושא נדלן מתנהלים כל הזמן בכל מקום, אבל לא התקפה... והם גם טוענים שאנשי הישיבה תקפו... כשאתה מוסיף לזה את הקונטקסט של ייהוד שכונה כלשהי ולהוציא את הערבים, זה כבר הופך להיות הרבה יותר... הם לפעמים... עד כמה שאני יודע, מדובר בנדלן שעמד למכירה, אף אחד לא רוצה להציע אף אחד, באו לבדוק את הנכס. יכול להיות שעושה זום אאוט, אומר, יש פה תהליך שבו יפו הערבית הופכת בגלל בעלי יכולת ליפו פחות ערבית. הוויכוח על הנדלן, רגע, נאמר את זה, לא ננתק את זה מההקשר. יש ביפו איזשהו ויכוח על נכסים של עמידר, שזהו ויכוח נדלני, אבל השורשים שלו הם בוודאי שורשים לאומיים. נכסים של עמידר שהם נכסי נפקדים של ערבים, שב-48 ברחו מיפו. אומנם ויכוח על נדלן, אי אפשר לנתק אותו מהשורש הלאומי. אנחנו רואים פה תופעה דובי שאנחנו לא ראינו בשנים האחרונות. אתה יודע, לא, בשנים האחרונות לא היינו ערבים תוקפים יהודים בגלל שהם יהודים. ראינו אותם תוקרים למוות יהודים בעיר עתיקה. נכון, וזה המעבר. וזה מעניין לראות מה קורה כאן, שאותו ערבי שמעדיף עכשיו לצלם את עצמו תוקף יהודי ומעלה לטיקטוק כדי להראות שהנה, אנחנו השפלנו אותם, מעדיף לעשות את זה מאשר לדקור, כי הוא חושב שאולי הוא לא ייעצר, אולי הוא יוצא מזה... שמע, יכול להיות שהכנסת, אם תצליח לגבש את עצמה לקואליציה ואופוזיציה, תוכל להעביר איזשהו חוק שמחמיר את הענישה עם מעשים שכאלה על רקע לא יודע, אני חושב, דובי, שצריך מאוד להיזהר לקשור בין, זאת אומרת, אני השתמשתי בדוגמה הזאת כמה שזה מדבק, אבל בין לקשור בין מחבלים שמנסים לרצוח, לבין אנשים שמנסים להשפיל.
כמובן לא, לא מצדיק שום דבר, אבל צריך מאוד להיזהר לי אוקיי. לשאור בין הדברים. תמר אלמוג, פרשנית נתניהו למשפט שלום, חוזרת דברים. מעוד יום מפרך במשפט נתניהו. וכמעט היום האחרון לעדותו של אילן ישוע? מתברר שכן, העדות של אילן ישוע כבר הייתה אמורה להסתיים, ואז הודיעו שבעצם ממשיכים אותה. בתחילת היום אמרה ראש הצוות בתיק 4000, יהודית עירו, שהיא תמשיך אותה כנראה עד יום רביעי כולל, ובסוף היום אמרה, טוב, התקדמנו מהר, אנחנו נסיים את העדות הראשית כבר מחר. זה אומר שככל הנראה העדות אחרי זה תהיה הפסקה, ואז החקירה הנגדית. דברים חדשים שלמדת על המתרחש בוואלה באותן שנים שתוכלי לשתף אותנו בהם? החלק הראשון של היום הזה בעצם עסק בהמשך עוד מאותו דבר נקרא לזה, של בעצם הפרסומים שמספר אילן ישוע שהייתה, היו לחצים עליו כדי לפרסם דברים שונים. ובנוסף לכך, יש את החלק השני היום שנוגע לאותן עסקאות, שראש הממשלה, גם כראש ממשלה וגם כשר התקשורת, צריך לאשר אותן. ואילן ישועה מדבר על קשר בין... עסקת יד שתיים, עסקת מאות המיליונים של יד שתיים. דובי, עסקת יד שתיים היא עסקה שבעיניי תככב בחקירה הנגדית. ולמה? מעסקת יד שתיים, אילן ישועה הרוויח בונוס, ככה צנוע של 15 מיליון שקלים. וההגנה תנסה להוכיח, כן, אמן. ההגנה תנסה להוכיח שבעצם היה לו אינטרס בעצמו שראש הממשלה יהיה מרוצה, כי התברר שמסיבה טכנית כלשהי צריך אישור של ראש הממשלה. זה אולי יכול לעזור להם להושיב את אילן ישוע אולי על ספסל לנאשמים, לאו דווקא לסייע להם לגבי הנאשמים המיוצגים שלהם. זה טענת אכיפה בררנית. לא, אני חושבת ש... אם קראתי נכון את מה שהיה היום, התביעה בכוונה נגעה בנושא הזה. למה? כי מה שהסנגורים סביר והגיוני שהם ישאלו, אמרו לו, תראה, אם אתה ידעת שצריך אישור של ראש הממשלה, לך, אילן ישוע, היה אינטרס שראש הממשלה הם רוצים, הסיקור בוואלה. נורא פשוט, לא לאלוביץ' לך. יש עוד עניין שעלה היום, גילוי נאות שוב, אני אמור להעיד במשפט הזה, שהוא הרצון של נתניהו שהמיליונר, המיליארדר האוסטרלי פאקר יקנה את וואלה. ואתה חושב לעצמך, רגע, ראש ממשלה יש לו בוודאי נושאים כבדי משקל לעסוק בהם. נכון. מלחמה, שלום, מוסד, שבק, פוליטיקה. מה פתאום הוא נרתם לקדם עסקאות פרטיות? האם גם בשוק הברזל הוא עושה את זה? האם בשוק האלומיניום הוא גם מקדם מדהים. עסקאות? זה סיפור מדהים, כי מה שמספר שמילן ישוע, אני לא יודעת כמה זמן יש לי לחזור על כל העדות הזאת, אבל... מוטי אומר שלא הרבה. מוטי אומר שלא הרבה, אז אנחנו נקשיב למוטי. Okay. מה שאילן ישוע אומר בעניין הזה, הוא אומר, תראו, אנחנו לא רצינו למכור, אלוביץ' לא רצה למכור את וואלה. ופאקר לא באמת רצה לקנות את וואלה. ותמיד יהיה נתניהו, שאנחנו ונתניהו, רוצים להיות נחמדים אליו. ונתניהו מאוד רצה, מאוד רצה. אגב, קדם לזה גם ניסיון מחירה לאדלסון, שהוא אומר שמי שטיווח שם, מי שיצר את הקשר, זה עורך דין שמרון. ועם פאקר, הם כותבים יש התכתבות שאלוביץ' אומר לישועה, הוא קודם, פאקר כאילו הוא בא לפגישה, הוא קודם יעבור מסאז'. אז הוא אומר, אני הנחתי שמסאז' זה הפעלת לחצים מצד ראש הממשלה. אז הייתה התנגדות, הוא אומר, תראו, אולי זה באמת מסאז', אבל אני לא חושב. אני חושב שזה מסאז' בירושלים, הכוונה למסאז', כלומר, לחץ מראש הממשלה. והוא גם אומר, אחרי כל הימים האלה, בפגישה אצל אלוביץ' אמרו לי, כן. אל תגיד שזה אלוביץ' או נתניהו רצו, תגיד שזה יעקב נאמן יזם את זה, המנוח. למה אחרי המסאז' אנחנו בתחושה שעצמותינו מתפרקות? תודה רבה. כן, ממשלה. גילי כהן חזרה אלייך, הוא ובינה ממשיכים הצדדים, למרות הפסקות החשמל המסתוריות בנתנז, לדון ביניהם על חזרה להסכם הגרעין. על אחת כמה וכמה, כן? תראה, השיחות בבינה מתקדמות בקצב מאוד מהיר, ולפחות על פי דברים שאומר השגריר הרוסי למוסדות בבינה, הוא אומר, אנחנו כבר מתקרבים לשלב שבו אנחנו מגבשים טיוטה. זה אומר שהמערב ואיראן יגיעו לאיזשהן הסכמות, לאיזשהן הבנות, הפרטים עדיין לא ידועים, וזה כמובן מעורר חשש מאוד כבד בישראל, שככה מהר מהר יגיע הסכם, עוד לפני שישראל הספיקה בכלל להילחם בזה, יש שיקשרו את הפיצוץ בנתנז להתקדמות במגעים בווינה. הסוגיה הזו כדאי להזכיר, אתמול הקבינט דן בסוגיה הזו, בתחילת השבוע ייסו גם הרמטכ"ל, גם ראש המוסד, לארצות הברית, לדבר עם בכירי ממשל ביידן בסוגיה. רק מילה, שיחת ריבלין אבו מאזן? שיחה חצי שגרתית, זה קורה מעת לעת, אבל מתרחשת היום, שיחה שערכה בין השניים, הם דיברו על אתגרי האזור, להבנתי בעיקר דיברו קורונה, מסתבר שיש מי שזוכר שיש את המגפה הזו פה, הנשיא בעיקר ריבלין. בעיקר פלסטינים ששם יש משבר. כן, ואולי כדאי להזכיר, משבר כבד, עלייה בתחלואה גם בעזה, גם בגדה, חיסונים, עין, ממש. תודה רבה לכם. ולכן, תודה. תודה, דובי. תודה, תודה. רצינו הפסקה קצרה אחרי, נחזור למומות ביפו, לתקיפת הרב מלין, יהיה עם מנכ"ל הישיבה שהותקף.
עם הרב, התקיפה הזאת צולמה. וגם נהיה עם ההודעה שמסירה את הכדורגל האירופי העולמי, הקמת ליגה חדשה, סופר ליגה סגורה לעשירות בלבד, מה שיוצר התנגדות עזה אצל אוהדים ולא רק. הפסקה כבר חוזר. מחצית מעולי אתיופיה כבר עושה את דרכה באוויר לישראל. תמיד קיווינו לירושלים, לא היה שם אחר. כל מיני כללות כמו בושי, אתיופי, קוף. אתה חושב שהמחנר של כיתה ט' בא עומך טייף, הסתפלו. בלשים נופלים עליי ועושים עליי חיפוש. אז כבר הייתי כבר קצין משטרה בתחילת דרכי במשמר הגבול. אני אישה שחורה, אני אישה יהודיה, אני אישה ישראלית, אני אישה מערבית. ועל כל דבר כזה מצאתי הסתייגויות, מצאתי אלימות. משפט שלמה, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. המפקדת, סדרה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. You know, Jewish by choice. That's all choice. Are we still עם אחד? Of course we are. קר לי מאוד, והעיזים האלה מצריכות. בוא נעשה את זה זריז. אני מבין, עברית. היהודי החדש, סדרה חדשה, הערב, אחרי המפקדת. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. זה מתחם, לייפסטייל ענק שמאפשר לכל אחד למצוא את מה שהוא מתחבר אליו. פארק עתידים, תל אביב. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. אני לא מסוגל לדמיין יום בלי קפה בינס. חוויית קפה טרי, בבית, בינס. ערב ערב, חזרנו, שלושה צעירים נעצרו אתמול ביפו במהלך מהומות הלילה שפרצו בעקבות מעצרי המשטרה. היום הם כבר שוחררו. דניאל עזר, כתבנו, שמע היום את רב הישיבה אליהו מלי שהותקף. מה אתה מקווה שיקרה מעכשיו? לא מה שהיה אתמול, אני לא חוזר איתך, כי אני יודע שאתה לא רוצה לדבר על מה שהיה אתמול. מקווה שהשקט יחזור אל כנו. כי לא היה שקט. לא, את האלימות שהפריעה לשקט שיש לנו כאן ביפו. אני רוצה שאנחנו נחזור לחיי דו-קיום בשקט ובשלווה כמו שהיה עד עכשיו. דו-קיום. מי שהיה עם הרב מלי הותקף, הצליח לתעד גם את התקרית, הוא מנכ"ל הישיבה, משה שנדוביץ. שלום לך, אדוני. שלום וברכה. זה קורה בערך ב-2:30 אתמול, נכון? ליד הישיבה, לא רחוק. נכון מאוד. רחוב דונולו הרופא באג'מי, כשהשניים שאתה צילמת, מיד נראה אותם, הם מגיעים מאיפה? הנה התמונה. בואו נתחיל ברקע. אוקיי. לא לקפוץ ישר לזה, נבין מה קרה, מה קורה פה. הרב אליהו מלי, בני 13 שנה מקים פה ישיבה, בא לחזק פה את הקהילות היהודיות ביפו. היום יש פה שורה של מוסדות מצליחים עם למעלה מ-350 תלמידים והמון פעילות של רווחה וחסד ועזרה וטוב פה בעיר, והתלמידים שלנו שמתגוררים בדירות שכורות פה בעיר הם זקוקים לעוד מגורים. אנחנו מתרחבים, מתקדמים, מתפתחים. פנה אלינו יהודי ומציע לנו קרקע בשביל לבנות מגורים לישיבה. זו קרקע מאוד קרובה לישיבה, קרקע של יהודי, רשומה בטאבו על שמו. אתם באתם לבדוק את הנכס, בקיצור, אם אפשר ככה לסכם. באנו לראות, כן, באנו להסתכל, אתה יודע, לא יכול להיות עסקה בלי לראות את הנכס. אוקיי. אז באנו לראות. ואז מה קורה? דקה, שניות הדקה, מרגע שהגענו לשם, צעקות של תעוף מפה, לא רוצים אתכם פה, ניבולי פה שאני לא חוזר עליהם כמובן, ומשהו מזעזע, ואז מתחילים, אנחנו מתרחקים כמובן, אנחנו אין לנו שום עניין פה, הרב מלי דוגל בשכנות טובה ובקשר טוב עם כולם, וככה זה באמת כל השנים,
פתאום באים, רודפים אחרינו, אנחנו מתרחקים, רודפים, נותנים מכות, בעיתות, מעיפים את המשקפיים, בעיתות בבטן, אגרופים. ברור. לא, התרחקנו, קראנו למשטרה, תוך שעה וחצי, שבחם של המשטרה, תפסו את הפורעים האלה, ואנחנו חזקים את המשטרה שימשיכו לדאוג לביטחון שלנו פה. זהו, ואנחנו ממשיכים הלאה, לעשות טוב. רק כדי להבין, אתה סופג מכות וגם מצליח לצלם, או שאתה מצולם שם בתמונה הזאת? מי שצילם זה דווקא הרב, וטוב שכך. הוא היה קצת יותר רחוק. אתה מצולם. ואני היה מצולם שם. אוקיי, אז הנה רואים אותך בתמונה. אוקיי, עכשיו רק נדבר. כן. לאקט האלימות עצמו, כמובן, שצריך לגנות אותו מכל וכל, אבל האם יש לך איזושהי הבנה לכך שתושבי יפו מתנגדים למגמת ייהוד יפו, הדחיקה של התושבים הערבים החוצה והכניסה של אוכלוסיות יהודיות מבוססות יותר, לאומיות יותר, מה עמדתך בעניין הזה? המשפט הזה הוא משפט שאני לא, אני לא מבין אותו, בסדר? אני לא רואה את הדחיקה הזאת. אני גם לא מבין למה יש, כאילו אני לא מכיר עדיפות לקנייה של יהודי על קנייה של ערבי של נכסים פה. ולכן אני אומר, אם יש טענה כזאת והאוכלוסייה הערבית מרגישה מקופחת, אז צריך לטפל בזה. אני לא מכיר את הכיפוח הזה, ויהודי שרוצה למכור לנו קרקע, אני לא מרגיש שצריך להיות לו בעיה, וגם רוצה להיות לו בעיה לקנות אותה. הרי גם אם ערבי רוצה למכור לך קרקע, זה לגיטימי, מכיוון שאין פה מגבלה לקנייה מהסוג הזה. השאלה היא אחרת. אני לא רוצה להיכנס לפינה. השאלה היא אחרת. יהודי יפו, ערביי יפו רואים את זה ככבשת הרש. הרי רובם מסתלקו ב-48, או נדחקו מכאן ב-48. העובדה שישיבה שמתנחלת בלבבות, כמו שאתם קוראים לזה, באה, מתרחבת, מרחיבה את הפעילות שלה, קונה עוד נכסים. האם זה שהם רואים את זה בעין צרה, האם אתה מסוגל להבין את זה בצורה כלשהי? לא את האלימות. האלימות נשאיר אותה בצד. ישיבת ההסדר ביפו וכל המוסדות שלנו פה לעשות טוב, ועושים טוב כל הזמן. ואפשר לשמוע את זה מהמתנס, מהאנשים פה בעיר. כל מי שעוסק ברווחה בעיר יודע שכשיש צורך פונים אלינו, אנחנו עוזרים לכולם, גם משפחה שהיא לא יהודית. אבל תן לי לשאול אותך, אם יש איזשהו דיאלוג עם ערביי יפו על השאלה, מה היו פניה של העיר הזאת, האם יש דיאלוג בין שתי האוכלוסיות כדי לעשות את החיים המשותפים טובים יותר? ואני מזמין לשיח תמיד, הרב מלי פה הוא בקשר עם אנשי הדת, הדתות האחרות פה ביפו. אנחנו בשמחה נשוחח עם כל מי שרוצה, מתי שרוצים, מוזמנים לשבת לשוחח לדבר. אבל עד היום לא הייתה שיחה כזאת, נכון? אתם שם כבר 12 שנה, למה לא הייתה שיחה כזאת? אני לא מכיר שיחה כזאת, אבל יכול להיות שהתקיימה ואני לא מכיר, זה לא, אני לא בלעדי לשום דבר, אבל מה שכן, שום דבר לא מצדיק לקפוץ על רב בן 65, ראש ישיבה ורב קהילה. חד משמעית בנושא הזה, יש בינינו הסכמה על העניין. אני חושב, השאלה האם דיאלוג בין הדתות יכול להתפתח, או אנחנו מדברים על רכישת קרקעות, וברכישת קרקעות לא מדברים, לא עושים דיאלוג. חד משמעית, ודאי שיכול להיפתח. הנה הגיע עכשיו, שמעתי עכשיו שהגיע פה תושב בית לחם, להביע הזדהות עם זה שלא ייתכן שהם תוקפים אנשי דת. אני אומר, ברור לי ששיח ותקשורת זה הדרך הנכונה והאמיתית. ככה זה צריך להיות. ואם יש אנשים תלונות וביקורת, מוזמנים לבקר. אבל אני אומר, כרגע מה שקרה אתמול, זה משהו שהוא בכלל לא נמצא בשכל. זה התלהמות קיצונית, לא סבירה בשום צורה. אני ישבתי בוולפסון עם כאבי בטן, חכה שם לבדיקת רופא, כאילו אני סתם, אני מנסה להקל, שהלכתי ברחוב פה. משה שנדובר. אז צעקו עליי, צעקו, אני אומר, ואתה רוצה לצעוק, אני לא אתווכח על צעקות, אבל הוא קופץ עליי, נתן לי בעיתות. על זה הסכמנו מעט האחוזים, זה מגונה. משה שנדוביץ', תודה רבה, תרגיש טוב, אנחנו נמשיך לעקוב. אז אנחנו ממשיכים הלאה, לעשות טוב ולעשות שלום, ולדאוג לקשר טוב עם כולם, ורק טוב. תודה רבה. לעניין הבא, הרופאים במחלקה לטיפול נמרץ כוויות בבית החולים שיבא ממשיכים להיאבק על חייו של איציק סעידיאן. אחרי צה"ל מחכים לקיום ההבטחה של ראש הממשלה ושר הביטחון לרפורמה באגף השיקום, אבל לחיים פילוסוף שהצית את עצמו לפני 17 שנים על רקע דומה, זה כבר לא יעזור. ביתו עדי לוי מצטרפת אלינו. שלום עדי. היי, שלום, ערב טוב. אם תוכלי להחזיר אותנו לאוקטובר 2004, אבא שלך, שהוא הלום קרא ממלחמת יום הכיפורים, מחליט לעשות את אותו מעשה, מעשה סעידיאן, מול משרד הביטחון בתל אביב. הוא נכה,
אבא שלי הוא נכה צהל מהשירות המשטרתי, הוא גם היה במלחמת יום הכיפורים, אבל הנכות שלו היא בעצם מפעילות מבצעית. וכן, הוא ב-2004, מאחר והוא הרגיש שהוא לא קיבל מענה ממשרד הביטחון למצוקות שלו ולבעיות שלו, אז הוא באמת עשה את אותו מעשה. ושרף את עצמו בקריה, בעצם, ותוך כדי שהוא שרף את עצמו, גם אחד המאבטחים נכווה, אז הוא היה אחר כך מאושפז, אז תקופה ארוכה. באופן אבסורדי גם, ובעצם, כן. גם הוא נטבע, תקדיד אותי אם אני טועה, על עניין המאבטח. הוא גש נגדו כתב אישום על עניין המאבטח. על עניין המאבטח שנכווה במאמצים לחבות את ה... נכון, נכון. אצלו, הצעד הנואש הזה, שאין חזרה ממנו, כן? זה גם אם חייך הניצלים, הם לא נראים אותו דבר אחרי דבר כזה. נכון, הם לא נראים אותו דבר. הוא נבע ממה? למה הוא הגיע לרגע הזה? הוא עבר פגיעת ראש מאוד מאוד חמורה במסגרת השירות, וכחלק מהפגיעת ראש, אז הוא גם הגיע למצב כלכלי לא כל כך טוב, ורצה סיוע ממשרד הביטחון. הוא הרגיש שהוא לא מקבל את הסיוע, הוא ביקש להעלות גם אחוזי נכות, והייתה איזושהי בעיה שם בהתנהלות מולם, ובאמת הוא הגיע למצב של מצוקה מאוד מאוד גדולה, וזה מה שהוא עשה. לא הייתה דרך לבטא את הזעקה הזאת, לא היה גוף לדבר איתו, לפנות אליו, לעזרה. נכון. לא היה. תראה, אני אומר, אני חושבת שהבעיה העיקרית באגף השיקום, יש שם אנשים שהם באמת אנשים, חלקם טובים וקשובים, אבל הבעיה היא שמתייחסים לכולם באותה הצורה. זאת אומרת, צריך שהטיפול יהיה באמת פרטני, כי כל מקרה הוא באמת, כל מקרה הוא לגופו. זאת אומרת, לא כל נכה צהל צריך להתייחס אליו באותה צורה, ויש איזושהי מין התנהלות של בירוקרטיה שהיא כל הזמן חוזרת על עצמה. אגב, בירוקרטיה זה אולי שם קוד לא מאמינים להם, חושבים שהם עושים את עצמם. נכון. כי עם רגל שחסרה אי אפשר להתווכח, אבל עם נפש מצולקת, את יודעת, איך אפשר למדוד אותה? אין סרגל מדידה לנפש מצולקת. אז יכול להיות שכבר אצלכם ב-2004 הרגשתם את החוסר אמון הזה? נכון, כי אם אתה היית רואה את אבא שלי הולך ברחוב, מבחינתך הוא היה בן אדם נורמלי לחלוטין. מתהלך, יכול לנהוג ברכב, אבל הנכות שלו היא הייתה נכות פגיעת ראש, שהיא בעצם מצב נפשי והתנהגות... שאת הרגשת אותה כילדה? בוודאי, בוודאי. הרגשתי אותה כילדה, והיום אנחנו גם חווים את הפגיעה הזאת. זאת אומרת, היום הוא נמצא כבר שנה בבית החולים ארצפלד מונשם, בעקבות אירוע מוחי, שיש לנו חוות דעת שזה שהוא לא השתקם מהאירוע המוחי שלו, זה בגלל הפגיעת ראש שהייתה לו. זאת אומרת, קשר ישיר בין הדברים, שכמובן גם אנחנו עכשיו באיזשהו הליך מול משרד הביטחון, שהם כמובן באופן אוטומטי אומרים אין קשר. אבל ברור שהרגשתי, הרגשתי כילדה, ואני חושבת שמעבר לשיקום שהנכה צריך לקבל, גם יש איזשהו שיקום שהמשפחה צריכה לעבור, שבמקרה שלנו לא היה. עדיף. זה שבסוף אני... וכשאת רואה את איציק סעידיאן... גדלתי והצלחתי ו... זה טוב. וזה שכשאת רואה את איציק סעידיאן ואת הסיפור שלו, מה זה עושה לך? מה שחווים פה? אני אומר לך, השבוע שראיתי את ה... קפצה התראה שנכה צהל שרף את עצמו מול משרד הביטחון, אז אני שלחתי הודעה לאמא שלי וכתבתי לה, לפחות הפעם אנחנו יודעים שזה לא אבא, שזה לא הוא. אבל זה ישר נותן תקירה בחזה, שזה עוד בן אדם שלא מצליח להסתדר, שלא מוצא את עצמו. וכנראה לא משקמים אותו כמו שצריך. כנראה המענה שהוא מקבל הוא מענה לא נכון. גם אבא שלי, אגב, היה צריך לעבוד בחצי משרה כדי לקבל את הקצבה יותר, קצבה יותר גבוהה. זה בדיוק אותו מקרה. וגם הוא, לא מאוד פשוט למצוא עבודה בחצי משרה אם אתה עם בעיות... עם בעיות כאלה שהן בעיות אובייקטיביות, אז זה מאוד קשה. הרי הוא הפחיתו לו את הקצבה בגלל שהוא לא מצא עבודה, בגלל הקורונה. אבא שלי לא מצא עבודה בגלל מצבו האובייקטיבי. אז גם פה היה את אותו קושי, שזה קושי שהוא כנראה חוזר להרבה מאוד אנשים. נאחל לא בכל זאת איזושהי הטבה במצב, ולכם שאגף השיקום יכיר
לפחות בקשר להלם הקרב ולאירוע שהוא עבר. תודה רבה לך שדיברת איתנו. אנחנו מקווים שבאמת יינתן מענה לנכי צה"ל. נקווה מאוד, תודה רבה לך. עניין אחר, ממשיך להיות קשה, מצבה של אישה בת 32 שעשתה החלקת שיער הודית. החומרים הכימיים שהשתמשה בהם פגעו בקשה, כתבנו אסף פוזיילוב מצטרף אלינו, מה אומרים הרופאים בבית החולים? כן, נכון, הציבור אולי לא יכול לדמיין שלמצב כזה יכולה לגרום החלקת שיער פשוטה, אבל זה המצב. אישה בת 32 מאשקלון שמאושפזת כאן בטיפול הנמרץ בבית החולים ברזילי, במצב קשה, עם אי ספיקת כליות קשה בגלל החלקת שיער הודית שהיא עברה. מסבירים כאן בבית החולים שהחומר הרעיל שהיא מרחה על השיער, בין היתר הכיל אטילן גליקול, וזה גרם לאיספיקת הכליות. היא הקיעה, היא הרגישה ברס חרחורות, ואז היא פונתה לכאן לטיפול הנמרץ. היא בהכרה כעת, היא מתקשרת, אמא שלה נמצאת איתה. בני המשפחה מסרבים להתראיין, לתת איזה שהם פרטים על אותה החלקת השיער, איפה זה נעשה, איך זה נעשה, אבל היו כאן במהלך היום שוטרים שתחקרו אותה ולקחו ממנה איזושהי גרסה. היא כרגע מתאוששת, בהמשך היא תועבר למחלקה הפנימית כאן בבית החולים, וזה בהחלט תמרור עזרה. היו, כמה שהמצב הזה נשמע נדיר, היו בתקופה האחרונה 4 מקרים כאלה של נשים שאושפזו וחשו ברע עד מצב קשה, כמו שאנחנו שומעים כאן בטיפול הנמרץ, בגלל טיפולי קוסמטיים בשיער שהם עשו, בעיקר החלקות מסוגים שונים. תודה רבה, תודה רבה לאסף פוזיילוב. יוצאים להפסקה קצרה, ואחריה נהיה עם תמונות ההיסטוריות שמגיעות ממאדים, טיסת בכורה של מסוק, בלתי מאויש, כן? מסוק ראשון שנוחת על הכוכב, וגם עם התחביב החדש והמסוכן שמצאו לעצמם, הרוחצים בחופי חדרה, שחייה עם קרישים. כן, יש גם שוחים שם באזור הזה. כבר חוזרים. התחזית בחסות. בנייה מתקדמת של בתים פרטיים, משלב התכנון ועד מסירת המפתח. ארוסי מבנים. גוליבר, חוזרים לעשות חיים בישראל. תחזית בחסות. בנייה מתקדמת של בתים פרטיים, משלב התכנון ועד מסירת המפתח. ארוסי מבנים. גוליבר, חוזרים לעשות חיים בישראל. משפחת אבוטבול, שלום דומרני, חגי פלסיאן, עופר משיח, שרון קדוש. למה אתה רועד? בן אדם אמר בבית משפט, אני אדאג מי תשתכל ואתה להגיד. אני צריכה להסתכל במצלמות אם יש לי משהו מחוץ לדלת, לבדוק אם יש משהו ברכב. אני הייתי כמו אח של אביב אבוטבול. אתה מתחיל להגיד, מה, אני הולך להלשין על חבר? מה? תאמין לי, אתה עובר פה אנשים רועדים. אני חלק מהם, אני מדבר את השפה שלהם, אני נטו עבריין. תכננתי שאחד העבריינים היהודים ידקור ערבי. מעבירים אותך שלב שנקרא דרדור, על מנת שתהיה סוכן טוב. אף אחד לא אומר לך מה המחיר שתשלם. זמן אמת, עונה חדשה, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. לפני שנתיים שלוש, היית מוצא אותי במחלקה סגורה. הייתי בסכנת מוות מיידית. ננו חלקיק אמור ללמד את מערכת החיסון לתקוף את תאי הסרטן. זה עובד. תשמע, אני פה. רואים אותו זז? כן. חמור. מאוד סקרן אותי המוח, תמיד. אנחנו נשתמש בצמחים כדי לייצר חלקי חילוף לבני אדם. לב אנושי, אבל מוקטן. תשמע, זה מטורף. העתיד כבר כאן, סדרת יהודית חדשה עם בן שני, מחר ב-10.
תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות מגבירים גם בפרסומות? אתם מגבירנים. הכירו את מכשירי השמיעה של מטכניקה אורטופון אמפליפון. ועכשיו, הפסקת קפה. גם זה יצא טעים. סום, משקה סום סום לקפה. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. תמיד ביחד. פסגות קרמל, רשת ודיור מוגן, וחיפה והצפון. ערב ערב, ליגה אחרת, עכשיו לדרמה שמטלטלת את עולם הספורט ואת הכדורגל בפרט. הסופר ליג, זו שמה של ליגת העל החדשה שהוכרזה באחת בלילה, עומדת תכלול את הקבוצות הגדולות והחזקות באירופה, מאיימת לערער על מעמדה של ליגת האלופות, ובכלל, ראש תחום הספורט יואב בורוביץ, שלום. שלום. באחת בלילה טלטלו אותך גלי הטוויטר? כן, האמת שכבר אתמול התחילו ידיעות מוקדמות, בטיימס, במרקה, אבל למעשה, הקבוצות הגדולות בעולם, כמעט כולן ובאירופה, מודיעות, אנחנו רוצות ליגה חדשה, אנחנו רוצות מציאות אחרת, אנחנו רוצות להרוויח מדי שנה מאות מיליוני אירו, ולא רק... השכנים לא נעים בעיניהן. כן, ולא רק עשרות מיליוני אירו, ואנחנו רוצות מועדון סגור, ליגה סגורה, בלי ירידות, 15 קבוצות קבועות, עוד 5 מתחלפות, ואנחנו נהיה הליגה הטובה בעולם. בואו נקשיב לנשיא יובנטוס, הענקית האיטלקית, אומר צריך שינוי, אומר גם לפני 30 שנה בליגת האלופות זה היה שינוי, וגם אותו בסופו של דבר קיבלו. הנה. Some years ago it was unprecedented that not just the champions were allowed in the Champions Cup, and then it became normality. So I wouldn't be too concerned about unprecedented events, which then become normality. And so I mean, I wouldn't be too concerned about change. And those of you who know me best, know that I am a fan of change, not necessarily, but I mean, if needs to change, happy with change. יש בעיה שצריך לגמגם הרבה כדי להסביר מהלך, נכון? כן, זה היורה של אימפריית פיאט, האיש הזה. אז באמת אנחנו מדברים על הגדולים ועל העשירים ביותר של... טוטן אמרסון, מנצ'סטר יונייטד, סיטי, ליברפול, צ'לסי, עוד שלוש... כן, ריאל מדריד, ברצלונה, אתלטיקו מדריד, יובנטוס, מילאן ואינטר, באמת הכי הכי גדולות. אך לא מי? עכשיו מה, בינתיים אין עדיין את פריס סן ז'רמן, אין את ביירן מינכן ואין את בורוסיה דורטמונד. אבל מה הן אומרות? הן אומרות, אחר שנת קורונה, לא יכול להיות שאנחנו המועדונים הכי פופולריים בעולם, ואנחנו בהפסדים. אנחנו צריכים להרוויח הרבה הרבה יותר כסף, ולמעשה ליגת האלופות לא מאפשרת לנו את זה. דמוקרטית מדי. כי לוקחת מהעשירים ונותנת את זה לעניים. נותנת לעניים, וואיפה מבזבזת המון כסף על עצמה, לוקחת, מחזירה לעצמה המון כסף, ולמעשה זו הכרזת מלחמה חסרת תקדים נגד רשויות הכדורגל החזקות ביותר, ולכן כולם עכשיו נגד, גם פיפה, גם וואיפה, גם כל אוהדי הקבוצות הבינוניות והקטנות, שאומרות, רגע, מה, אנחנו לא נהיה חלק מהחגיגה? איפה הכדורגל? איפה סיפורי הסנדרלה שאפשר קבוצה קטנה לטפס, לזכות באליפות מקומית, אז ללכת לאירופה? בחלומות לזכות... שלכם, וגם בחלום... ראשי המדינות המעורבות. וגם אחר. ראשי המדינות, בואו נשמע את בוריס ג'ונסון, שיש קבוצות הכי פופולריות במדינה שלו, הולכות. הולכות לשם, והוא אומר דבר תועבה. בואו נקשיב. We're going to look at everything that we can do with the football authorities to make sure that this doesn't go ahead in the way that it's currently being proposed. I don't think that it is good news for fans. I don't think it's good news for football in this country. ויש כבר סנקציות, נכון? נשיא וואפה כבר איים לפני שעות ספורות ששחקנים שהשתתפו באותה סופר ליג יהיו מנויים מלהשתתף ביורו ובמונדיאל. לי זה נשמע דרמטית, אתה יכול להרגיע אותי? זה לכאורה דרמטי מאוד. כאילו דילמה. רק מה, קודם כל אנחנו לא יודעים לגבי הסופר ליג אם היא מתחילה בעונה הבאה, או בעונה לאחר מכן. כלומר, עוד חצי שנה, עוד שנה וחצי. אף אחד לא יודע. והיורו... יערך בקיץ הקרוב, כלומר לפני, כלומר אף אחד לא יהיה מושא אל היורו הקרוב. כל הכוכבים הכי גדולים ישחקו ביורו הקרוב. עכשיו, אם הקבוצות נחושות לפתוח בסופר ליג, והן חתמו שם על חוזה של-23 שנה קדימה, JP Morgan, בנק ההשקעות, הולך לממן את זה לפחות ב-4.5 מיליארד אירו. כלומר, מדובר פה על מיליארדים. אם הן נחושות, וכל כוכבי על ישחקו בסופר ליג, מה, תבוא פיפה ווופה ויגידו, אתם לא משחקים בנבחרות הלאומיות, לא ביורו, לא במונדיאל. זה מציאותי. כלומר, יש כאן מלחמה בין גופים מאוד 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 חזקים. כסף, מאוד רק נחושים. כסף. כל מה שהם רוצים זה כסף, יואב, נכון? רק כסף, אבל השאלה אם כסף תמיד היה שם המשחק, ולא רק עכשיו, אתה יודע, יש ויכוח על זה. תודה רבה, יואב בורוביץ', תודה. איתמר אירי, איש החוץ, שלום.
שלום דובי. קצת חדשות מהעולם. אנחנו כולנו מחכים לעידן הרכב האוטונומי, נכון? רואים סרטונים על רכבים אוטונומיים שנוסעים בחוצות ערים שונות, וזה לא נגמר טוב עבור הרכב האוטונומי. במקרים מסוימים לא נגמר טוב, אז תראה תאונה שהתרחשה אמש ליד העיר יוסטון בטקסס. רכב של טסלה, זה היה רכב אוטונומי של טסלה. תראה מה נשאר ממנו, תראה מה נשאר ממנו. הוא נסע במהירות מאוד גבוהה כנראה, לפי חקירה ראשונית, בכביש מפותל, התנגש בעץ, התלקח במשך 4 שעות. האש לא הפסיקה לבעור, וזה משהו שמאוד מטריד, העניין של הסוללה שבוערת. רגע, תאונה עצמית זו הייתה, אתה אומר? תאונה עצמית, שני נוסעים. של הרכב, כששני נוסעים נמצאים בו? שני נוסעים נמצאים בו, ולפי חקירה ראשונית, אני מדגיש. נסיינים, כן, לא... לא, לא, נוסעים, הרכב הזה כבר על הכבישים. הם נסעו אחד במושב האחורי, השני במושב שליד הנהג, והרכב הזה התנגש בעץ. והוא 99% בטוחים במשטרה שהוא היה במוד אוטונומי ואף אחד לא היה מאחורי ההגה, וזה בניגוד מוחלט, צריך לומר, להנחיות של טסלה. תשמע דברים שאומר השריף שהגיע לזירה, עד כמה היא הייתה יוצאת דופן. הנה. Our office has never experienced a crash thing like this. You know, normally when the fire department arrives, they have a vehicle fire under control in minutes. But this went on for close to 4 hours. בגלל הסוללה של טסלה? כן, זה העניין שמאוד מטריד גם את הרגולטורים ארצות הברית. מעבר לעניין של הנהיגה העצמית, יותר משהו כמו 130 אלף ליטר של מים נדרשו כדי לחבות את האש. כמובן שני הנושאים... זה לא אותה סוללה שנמצאת ברכבים חשמליים אחרים, לא אוטונומיים של טסלה? אני לא מכיר את ההבדלים בין הסוללות, אבל אני יודע שבעניין של טסלה יש... את העניין הזה של הסוללה שהיא בוערת ודליקה, וזה משהו שמאוד מאוד מטריד את הרגולטורים, שרק בחודש שעבר, אגב, הזהירו ודרשו עוד בדיקות לרכבים האוטונומיים, בדוח כזה שהמילה טסלה הוזכרה בו לא פחות מ-16 פעמים. דרך אגב, לצד זה צריך נאמר, רוב התאונות, משהו כמו 23 שנחקרות כרגע בארצות הברית, בחלק גדול מהן מדובר בנהגים שלא נהגו לפי ההנחיות ולפי הוראות הבטיחות של החברה. לרכב אוטונומי מסוג אחר, ליתר דיוק, הליקופטר אוטונומי שנחת או ריחף מעל המאדים? כן, עכשיו הצלחה טכנולוגית אנחנו צריכים לתת קצת, אז תאמין או לא, אבל זו היסטוריה. 117 שנה אחרי שהאחים רייט הטיסו כלי תעופה על כדור הארץ, נאסא עושה את זה בפעם הראשונה על כוכב לכת מרוחק. הנה כך זה נראה ונשמע בפסדינה, קליפורניה, מרכז הבקרה. הנה. אוקיי. אז כן, איפה ההליקופטר? Ingenuity, הוא בעברית כושר המצאה, זה המסוק שנחת ביחד עם רכב החלל התמדה לפני משהו כמו חודשיים על מאדים, והמסוק הזעיר הזה שוקל פחות... כן, בואו נקרא לו מסוק בשביל שזה יראה באמת נהלום את המעמד ההיסטורי ולא רחפן. לא צריכים אוויר כדי לטוס? יפה, אטמוספירה... שריק הוא לא תנאים טובים להליקופטרות. זו הייתה מטרת הטיסה. הוא אמרי משהו כמו 20 שניות, אנכי בלבד, ירד למטה, רצו לבדוק שהרוטורים יכולים לעבוד באטמוספירה כל כך גלילה כמו שיש על מאדים, וזה באמת צעד חשוב מאוד לגבי היכולת שלנו לחקור עוד שטחים נרחבים יותר על כוכב הלכת הזה. תשמע את הדברים שנאמרו במרכז הבקרה. הנה. Ingenuity's maiden flight was actually delayed earlier this month after a software glitch during a pre-flight test. Since then, the device has passed several tests, including a critical spin check of its 4 rotors last week. Shoot the floor. The nearly $85 million helicopter arrived on Mars in February. Oh, כסף קטן. תודה רבה. תודה, דובי. תודה. גיליקו, אני חוזרת לאולפנינו עם בשורות לגבי החיסון של פייזר הדור הבא. כן, תראה, הודעה שיוצאת מלשכת ראש הממשלה, שמחסירה קצת את הסאגה שהייתה בשבועות האחרונים, סביב הסוגיה הזאת של רכש החיסונים העתידי. ההודעה אומרת, ישראל וחברת פייזר סיכמו על רכש עתידי של חיסונים לשנה הבאה. מתחת לפני השטח בשבועות האחרונים מתנהל מאבק שלם סביב הסוגיה הזאת, בנוגע לרצון של נתניהו ושל משרד הבריאות, לכנס ישיבת ממשלה שתאשר את רכש החיסונים. גנץ הציב תנאים ושאלות ודיבר על אישור שר המשפטים וכל מיני דברים כאלה. נאמר רק, כדי למעשה לאשר את החריגה מהגרעון, מחויבת הממשלה לאשר את זה, וגנץ היו לו שורה של שאלות ותהיות סביב הסוגיה הזו. מסתבר שכפי שבסביבת גנץ טענו אז, נמצא הכסף,
לא נדרש לאשר את, לא נדרש לכנס את ישיבת הממשלה, והנה בסופו של דבר סוכם על רכש של עשרות מיליוני, של מיליוני חיסונים, סליחה, לשנה הבאה, כך על פי הודעת לשכת ראש הממשלה, מכסף שכבר היה קיים, לא צריך לאשר חריגה מהגירעון, לא צריך לאשר קופסת קורונה חדשה במיליארדי שקלים, אז דובר על 36 מיליון חיסונים בעלות של 3.5 מיליארד שקלים. עכשיו לא כל כך אומרים, לא מספרים כל כך מה המספרים האמיתיים, מדברים רק על מיליוני חיסונים, אבל ברור שהסכומים נמוכים הרבה יותר, אבל בסופו של דבר, אם תרצה סוף למשבר, גם המשבר הפוליטי הקטנטן שהיה בין גנץ לנתניהו סביב הסוגיה הזו, וגם משבר החיסונים על החיסון הבא, המנה השלישית, שאולי נצטרך. אז אם יש כבר חיסונים, זה אומר שלא צריך ראש ממשלה שרק הוא יכול להשיג חיסונים, כי כבר השיגו את החיסונים? יש שאומרו שזה היה נכון גם קודם לכן. תודה רבה לגיל כהן, תודה. תודה דובי. התמונות הללו שהתפרסמו בסוף השבוע היו מטרידות למדי. ישראלים בשפך נחל חדרה, אלה תמונות שהתפרסמו, אני לא בטוח, כי אנחנו, זה היה תמונות שהתפרסמו, שבאים לא רק לתצפת את הקרישים, אלא גם להשתכשך איתם, ואולי אם אור יהיה מפרגן איתי, הוא גם יראה לנו את אותה גברת שככה נופלת על הקרישים, אולי נראה אחר כך. יגאל בן ארי הוא מנהל היחידה הימית ברשות הטבע והגנים, שלום יגאל. טוב. תגיד, אתם לא אוהבים את העניין הזה, נכון? לשכשך, להשתכשך עם קרישים. מאוד לא, מאוד לא. תסביר למה. תופעה פסולה ו... תשמע, קריש זה חיית בר. הקרישים שם יכולים להגיע לגודל של 4 מטר. כן. אני לא יודע לצפות איך הם התנהגו בלחץ כזה. נכנסים להם לתוך הטריטוריה, מפריעים להם, קופצים עליהם, מלחיצים אותם. דרך התקשורת של הקריש היא כזאת שאתה לא יכול לצפות איך הוא יגיב לעניין הזה, וזה ייגמר בבכי. כן, בכי, אתה אומר, בסוף הוא ישים ביסה הקריש, נכון? עם כל כך הרבה חברים, בני אנוש שבאים לראות אותו. כשהוא מרגיש מותקף, וכשהוא מרגיש שנכנסים לו לטריטוריה, וכשהוא מרגיש שנלחץ, יש לו דרכי תקשורת מאוד מסוימות. הוא לא יודע לכתוב בטוויטר ולעשות שיימינג בפייסבוק. הוא יודע להגיב, כמו שיודע להגיב קריש, עם מה שיש לו. עכשיו צריך להסביר, הקרישים האלה מגיעים לשפך נחל חדרה בגלל החום שיוצא מתחנת הכוח, ולשם מגיעים דגיגונים, והם האוכל של הקרישים הללו. ואיך מונעים בני אדם להפר את ההרמוניה של הטבע? מה תעשו? תגדרו את המקום, זה הרי קצת בלתי אפשרי. תשמע, אנחנו עושים את זה כבר כמה שנים, אנחנו מפעילים תוכנית הסברה מראש, אנחנו מפרסמים אזהרות בתקשורת, אנחנו מפעילים פקחים שמסתובבים ומדברים עם אנשים, מדברים אל ההיגיון, מזהירים ומסבירים, אין לנו סמכות להוציא את האנשים מהמים. אם יש אנשים שרוצים לעשות שטויות בכוח, אתה יודע, גם עיריית תל אביב לא מעמידה פקחים שימנעו מאנשים לחצות את איילון בריצה, אבל יש איזושהי אחריות אישית לאנשים, אני לא יודע לעשות יותר מזה. אני מאוד מאוד כועס על ההתנהגות הזאת של הציבור. בסוף מי שיפגע זה כמובן הציבור, אבל יותר מזה הקרישים. ברגע שיהיה אירוע שבו נפגע בן אדם, יהיה מיד עליהם על הקרישים. נכון שאני עובד מטעם אנשים, אבל תפקידי להגן על הקרישים. ומה שקורה שם היום נראה לי רע מאוד לקרישים וגם לאנשים. שמע, היום ראינו איזה גברת על סאפ שממש נפלה אל שניים, שלושה קרישים. אני מבין ש... ביס לא היה שם, אבל זה לא היה רחוק מזה. זה לא היה רחוק מזה, ואני מציע לראיין את הקריש שנעלה ונפלה, לשמוע את תגובתו. זה איזה מין התנהגות זאת, תגיד, איזה מין התנהגות זאת. מה עוד אנשים יכולים לעשות? להכניס את היד גם לפה שלו? אני לא, באמת שאני לא מבין. זה פשוט חוסר אחריות. אתה יודע, לחוק יש כבוד ויש מקום להפעיל אותו ולהשתמש בו. הבעיה שלחוק אין שיניים, אבל לקריש יש. אחריות אישית. יפה, אמרת. לאנשים יש אחריות אישית, ואנשים צריכים להתנהג באחריות. נכנסו משם תינוקות, מאכילים את הקרישים, דוחפים אותם. שמע, בביס הראשון זה בוודאי ישתנה. זה אני יכול להבטיח לך, יגאל בן ארי. אנחנו לא רוצים להיות שם, התפקיד שלנו לא להגיע לשם. רוצים להיות, אבל אולי יש ישראלים שכן רוצים להיות שם, אני יודע, הם די מתקרבים קרוב. מנהל יחידה הימית ברשות הטבע והגנים, שלא נגיע לזה, נקווה שלא. תודה. תודה. מחוף הים בחדרה לחוף הים בתל אביב, שם גם שם נשברו היום סיעי חום, עופר חלפון,
מה המצב שם בחוף תל אביב? כן, שלום דובי, כן, בהחלט חם, אנחנו נמצאים כאן בחוף בוקשוב בתל אביב, אנחנו יכולים לראות פה מאות צעירים שהגיעו להשתזף, להיכנס למים, ככה להצטנן במים הקרים, זה היום בעצם החם ביותר מאז שהחל האביב, כאן באזור תל אביב נמדדו טמפרטורות של 35 מעלות, ויש מי שניצל את יום החמסין הזה כדי לבוא וליהנות מהבריזה הקלה שיש בסמוך לחוף הים, אנחנו פגשנו פה צעירים שככה אוטוטו עומדים לסיים את התיכון לפני הבגרויות, אנשים שנמצאים בחל"ת, אין להם מה לעשות יותר מדי והם באים ליהנות בים, גם סטודנטים. בהחלט יום חמסין, היום החם ביותר מאז שהחל האביב, והחום הזה אמור להישבר כבר מחר. לנו כבר נשבר ממנו. תודה רבה, עופר חלפון. מיד אחרינו, קלמן ליבסקין עם עצם העניין. שלום, קלמן, ערב טוב.